שומעים אותי טוב כאילו? כן, עכשיו שומעים אותך טוב. מעולה. יופי, יופי, יופי. טוב, אתה חייל להוסיף אנשים? כן, אני על הדרך. מעולה. קודם כל, כל הביישנים למיניהם שהם בלי מצלמות, אתם רוצים, אתם מוזמנים לפתוח את המצלמות שלכם, ככה זה יותר מגניב. מי שלא על מיוט, שישים את עצמו על מיוט, יהיה יותר נחמד, רעשי רקע ודברים כאלה. כמובן, תוכלו לפתוח את המיקרופונים שאתם רוצים לשאול שאלות. אה, מה עוד? טוב, אז נתחיל חיים, כאילו, דברי פתיחה ונרוץ, כן? אנחנו נשתדל לעשות את זה שעה ככה. איזה כן, ריקווסטים וזה תמיד. קבוצה טוב, קטנה, אז נוכל ככה לפתוח את זה להרבה לשאלות ותשובות, שזה יהיה אינטראקטיבי ולא שאנחנו מברברים כן, ככה. כן, ברור. כן, כן, זה לא הרצאה, זה לא זום הרצאה, מה שנקרא. כן, יאללה. טוב, ככה, אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהגיע, הצטרף בהמשך, שיראו את זה אחר כך. ככה, אני וחיים מנסים לקבוע את הדבר הזה כבר מי יודע כמה זמן. אה, והנה, עכשיו זה יצא. אני מכיר את חיים כבר כמה שנים אני זוכר, היה לנו פגישה לפני איזה שנה ומשהו, ככה ישבנו בבית קפה, דיברנו וניסינו לראות איך אפשר לעשות שיתופי פעולה וכאלה. ועד לפני, אני חושב חצי שנה, בעצם לא עשינו כלום, ואז בעצם חיים נתן לכם טיזר למי שראה. אמ, אתה רוצה שנתחיל בסיפור או שאתה רוצה להציג את עצמך? פתאום אני חושב על זה כאילו. בואו אני אציג את עצמי ככה ממש כאילו בקצרה. יאללה, כן, בדיוק, הרקע אותי שלי מכירים. הוא, עוד פעם, הרקע שלי בגדול, כאילו הייתי עובד 9 to 5, החלום שלי תמיד היה לעזוב את מקום העבודה, והתחלתי לקנות רנטלים, אחרי זה הבנתי שאני צריך לקנות איזה 30-40 רנטלים לפני שאני יכול לעזוב את מקום העבודה, אז שיניתי אסטרטגיה והפכתי להולסלר. אז הולסלינג נתן לי את הכלים לדעת לנתח עסקה ולדעת לעשות משא ומתן ולהגיע לנכסים מתחת למחיר השוק, והכי חשוב, נתן לי את הצ'קים הגדולים האלה שיכלו לתת לי את האפשרות לעזוב את המקום העבודה שלי. אז אחרי תקופה באמת עזבתי את המקום העבודה שלי, האמת שה-Independence Day שלי, ה-30 לספטמבר מתקרב, אז ככה זה תאריך שאנחנו חוגגים פה במשפחה, שהתאריך שעזבתי את מקום העבודה. אחרי זה עשיתי גם פליפים בסן פרנסיסקו, ותמיד את כל הרווחים שעשיתי בנדל"ן, השקעתי ב-income producing assets, שזה היה או רנטלים או private money loans, וככל שעשיתי את זה יותר, נטיתי יותר לכיוון של הלנדר, כי בלנדר היה פחות כאב ראש. אהבתי תמיד לעבוד עם יזמים מקצועיים, ולא להיות תלוי בחברות ניהול ובדיירים, וכל מיני משתנים שיכולים לחרבן עסקת רנטל, לפחות מהניסיון שלי, שהרבה פעמים זה התחרבן הרס את הקשלו, אז נטיתי יותר ויותר לעשות private money loans, יש לי ניסיון של יותר מ-400 הלוואות לאנשים פרטיים, ליזמים כמוכם, רובם אמריקאים. דרך אגב, גרתי 20 שנה בארצות הברית, לפני שחזרתי לארץ לפני 4 שנים, עם המשפחה, והיום זה מה שאני עושה, לא רוצה להגיד במשרה מלאה, אבל כאילו, אני אבא במשרה מלאה. יש לי שני ילדים גדולים, בני 18 ו-17, ועוד ילד בן שנה ושמונה. אז היום אני רוב הזמן, אני מבלה איתו, בדיוק שמתי אותו לישון, או שניסיתי לשים אותו לישון לפני שאשתי טייק אובר, מה שנקרא, ואני עובד מהבית. לא, אני לא אוהב את המושג כאילו חופש כלכלי, אבל אני חי מהריבית שאני נותן בעיקר ליזמים כמוכם, וזה מה שאני עושה, כאילו, בגדול. אז אני פה ככה לתת מהניסיון שלי, כמובן שעבדתי עם יונתן, אז יש לנו היכרות אישית, אנחנו יודעים ממקור ראשון איך, איך לעבוד עם יזמים, או איך לעבוד עם לנדרים מהצד שלו, ואני אתן לכם טיפים, כאילו, מה אני מחפש ביזמים בתור לנדר, מה יזם לפני שהוא בוחר לעבוד עם לנדר, למה הוא עובד עם לנדר, למה זה make sense לעבוד עם לנדר, מה התנאים שאפשר לצפות שעובדים עם private money lender, איך עושים את המשא ומתן, איך בוחרים את הנכס, כאילו כל הדברים האלה שאולי מעסיקים אתכם, אנחנו נעלה את זה. כמובן, מי שיש שאלות ספציפיות שהוא רוצה לשאול ככה,
אתם יכולים לשים ככה בצ'אט כדי שנוכל לכוון את השיחה אם צריך, או שיהיה זמן, כאילו תכניסו שאלה בשיחה, כמובן זה לא משהו שפורמלי, אנחנו לא פה עושים פרזנטציות, למרות שהכנתי איזה משהו, אבל היום בעולם של צ'אט GPT, כאילו information is a commodity, כאילו אפשר להגיע לכל האינפורמציה, אנשים מחפשים היום זה את הקשר האישי ואת הניסיון האישי של אנשים, וזה מה שאנחנו רוצים לתת פה. זה בגדול ככה. בדיוק. אני מסכים איתך לגמרי. טוב, אז נספר ככה את הסיפור בכלל, ככה ממש בקצרה, כי זה יהיה הספתח, ומשם בעצם ככה נתחיל לרוץ. אתם תראו, אני שואל שאלות, ככה אני יכול להגיד לכם קודם כל, אני למדתי המון מחיים מההלוואה הראשונה שעשינו, אני גם רגיל לעבוד בדרך כלל עם hard money, זה פעם ראשונה שאני עובד בעצם עם private hard money lenders, בדרך כלל אני עובד עם גופים שהם private money lenders, כל מיני, אני מניח שכולכם מכירים, לימה וואן וכל הדברים האלה, ואני עובד הרבה עם... מכירים את ההבדל בין private money lender לבין hard money lender לבין traditional banks, שזה בדרך כלל רוב המקורות מימון ליזמי נדל"ן. אם מישהו לא מכיר את המושגים האלה ורוצה שנסביר, אז תגידו. מכירים את המושגים, אבל אפשר אולי לחדד באמת מה ההבדל בין hard money ל-private money כמו לנדאי או תוך העניין. אוקיי. אז private money lender זה בן אדם כמוני, כמו ג'ונתן, כמו אפלמנס, כמו כל אחד אחר, שבדרך כלל זה אינדיבידואלים, בדרך כלל הם מלווים מ-entity, אבל לא תמיד, לפעמים זה יכול להיות בתור אנשים פרטיים לגמרי, והיתרון שלהם שקודם כל זה אנשים לאנשים, כאילו אפשר לעשות משא ומתן, המשא ומתן בדרך כלל הרבה יותר גמיש, התנאים יותר גמישים, אפשר להגיע ל-loan to value שונים, כאילו סתם לדוגמה הלוואות שעשיתי עם ג'ונתן, זה 100% ממחיר הרכישה. זאת אומרת, הוא לא הביא דולר, או שהוא הביא אולי כאילו כמה אלפי דולרים בודדים לעסקה, ואני מימנתי 100% מהעסקה. זה היתרון הגדול, לא כל ה-private money lenders עושים את זה, אבל כאילו זה משהו שאפשר לדבר עליו, אם העסקה חזקה, ואני רואה שזו עסקה ממש טובה, והוא הביא עסקה פגז, 50% מתחת למחיר השוק, הרנט בשמיים, מחירים במצב טוב, אני מוכן לקחת את הסיכון בתור private money lender, ולממן 100% מהעסקה, מה שברוב המקרים hard money lenders ובנקים לא יעשו את זה. בדרך כלל אפילו hard money lenders הכי טובים, בדרך כלל הם עושים 90% מה-purchase price, הם רוצים שיהיה לך איזה skin of the game, שתביא כסף מהבית קצת, בדרך כלל התהליך הרבה יותר ארוך עם traditional banks ו-hard money lender, למרות ש-hard money lender גם הם יחסית מהירים, אבל private money lender הוא הרבה יותר זמין, יותר נגיש, העסקה שעשינו ביחד תוך 3 או 4 ימים יכולנו לסגור את הדיל, אין הרבה ניירת לעומת לנדרים אחרים, מה יש? hard money lenders בדרך כלל התנאים הרבה יותר קשוחים, זה עסק לכל דבר, ויש להם מוצרים של המדף, מוצר ל-fix and flip, ל-cash out, ויש פחות משחק, בדרך כלל יש prepayment penalty, כאילו זאת אומרת שאם אתה משלם לפני הזמן, כאילו אתה משלם איזשהו penalty, לפעמים כן, לפעמים לא, אז כמובן יש יתרונות וחסרונות לכל מודל, אבל אנחנו היום נדבר על private money lender, שזה עוד פעם, היתרונות הכי גדולים זה התנאים, זה הגמישות, וזה המהירות, וזה שזה אנשים לאנשים, בדרך כלל יש relationships, כאילו אנשים מכירים, אני לדוגמה, אחד הקריטריונים שלי זה אנשים שאני מכיר, experience investors that I know and trust, זה כאילו אחד הקריטריונים שלי. יא אלוהים, אמא... מה זה? סליחה? אני לא שומעים אותך, אני לא יודע אם אתה מדבר אלינו. אז זה בגדול, עוד שאלות לגבי ההבדל, כאילו אני לא מדבר על בכלל traditional banking, זה הרבה יותר ארוך, הרבה יותר ניירת, הרבה יותר red tape, זאת אומרת הם רוצים appraisal, הם רוצים inspection, לפעמים הם לא יממנו נכסים במצב מסוים, אם הנכסים שבורים, שזה רוב הנכסים שאנחנו קונים בדרך כלל, שצריכים עבודה, traditional banks לפעמים לא יממנו אותו.
הם יגידו, קודם כל תשפץ את זה, תשנה את זה, תחליף גג, תחליף פרנס, ורק אז אנחנו נממן את זה, והם ירצו בדרך כלל דאון פיימנט יותר גדול, ובפרייבט מאני לנדר, כאילו, אני חי בשביל העסקאות שאנשים יעשו כסף, כי אם זה לא עושה שכל ליזם לקחת הלוואה מפרייבט מאני לנדר, אין לי, כאילו, אני לא מביא ערך לשוק. בסדר? בדיוק. הוא בדיוק חידד, זה באתי להוסיף שבעצם עם private money lenders בדרך כלל לא צריך לעשות את הפרייסרים ודברים כאלה. אנחנו נדבר יותר מאוחר לעומק, ובעצם כאילו למה לבחור אפילו private money lender. הרבה פעמים אנשים מפחדים, יש איזו סטיגמה כזאת שprivate ו-hard money lenders הם לנדר ככל זה נקרא, כולם קוראים לזה כסף יקר, אני שם במרכאות, ממש במרכאות, כי אני אישית לא מאמין בזה. ממש ממש לא מאמין בזה, ובעצם ההתקשרות עם חיים זה התחיל שבעצם הייתה לי איזושהי עסקה, אני אספר ממש את הסיפור בקצרה שתבינו כאילו מי שמכיר אותי יודע שאני כל הזמן מפרסם השקעות חוב ודברים כאלה, יש לי הרבה מאוד משקיעי חוב. פה נכנסה לי במקרה איזושהי עסקה כזאת שהיא עסקה טובה, יותר נכון זה חבילה של כמה נכסים שהתחילו איתי, זה נכסים שאני קונה היום באזור, זה קונדוים, אז אני קונה אותם באזור $40,000 פחות או יותר לחתיכה. המתווך שאני עובד איתו התקשר אליי, אמר לי, שומע, יש פה חבילה של 7 קונדומים במחיר מצחיק של $170,000, אבל צריך, התנאי הוא שצריך לסגור תוך 10 ימים. אמרתי לו, מעולה, תביא לי אותם. אוקיי, אני יודע ב10 ימים לגייס את הכספים האלה, אפילו בפחות. ואמרתי, אבל תקשיב, אם אתה רוצה, אנחנו ישראלים הרי, אם אתה רוצה שתהיה סגירה מהירה, אז אני לא משלם לך את ה-175, אני אשלם לך 165. ואז הוא אמר לי, בסדר, אין בעיה, חזר אליי, זה באמצע השבוע כזה, חזר אליי, אומר לי, שומע, הם לא רוצים, אין לך 10 ימים, יש לך שבוע. אמרתי לו, יש לי שבוע, מעולה, זה כבר לא 165, בוא נוריד אותם, תוריד בעוד 10,000. הסכימו, הגיעו ל-155, באים לסגור, מתחילים את הכל, ביום חמישי בערב, אני זוכר, יום חמישי בערב, משהו כזה, הוא שולח לי, יום חמישי הוא שולח לי הודעה, יום שישי אני רואה את זה, הוא שולח לי הודעה, אומר, שומע, אין לנו את ה7 ימים, יש לנו 5 ימים. אמרתי לו, תקשיב, 5 ימים, אין מצב, אני צריך, זה $140,000, אני יורד ל-140, 142, משהו כזה. אמר לי, תן לי לבדוק, אמרתי לו, אתה מוזמן לבדוק, אני קונה את זה, בסדר? בוא נוריד את המחיר. הגענו בסוף למסקנה של איזה אזור $145,000, פחות או יותר, משהו כזה. יום שישי בצהריים, אני שלחתי איזו הודעה 1 או 2, העליתי סטורי, יש עוד חבר שפנה אליי, אמר אין לי בעיה, ואני רואה שאין קונים, ואנחנו צריכים לסגור ביום שני. ואז בעצם אתה נכנס למוד של לחץ כזה כביכול, בסדר? זה לחץ, נקרא לזה לחץ מדומה. אבל שמתי אתגר, מי שלא מכיר, אני רשמתי בפייסבוק אתגר, אני אומר, האם אני אוכל לגייס $160,000, או 145, לא זוכר מה זה היה, ביומיים. זה האתגר ששמתי לעצמי, בסדר? ואז אמרתי, אוקיי, שישי אין מצב שאני מתקשר לאנשים ביום שישי בערב, אין מצב שאני מתקשר ומציק לאנשים ביום שבת, זה לא אני. אוקיי, נחכה למוצאי שבת, במוצאי שבת נתחיל לשלוח SMSים לאנשים. אני יכול להגיד שהראשון שקפץ לי זה היה עוד ביום שישי בערב, זה היה חיים. בסדר? אני יודע שהוא מלווה, הוא hard money lender, אני יודע שיש לי זמן קצוב, ואני יודע שזו העסקה הזאת היא טובה. אוקיי, אני חושב שהסתמסנו ביום שבת, שלחתי לך הודעה או משהו כזה, יום שבת בערב. לא היה בשבת, כי חיים התחיל, שאלת שאלות. לא היה בשבת, כי אני שומר שבת. אז לא בשבת, זה היה או מוצ"ש, לא, אני לא אמרתי בשבת, זה היה או במוצ"ש או בראשון, לא, אמרתי, אני לא שולח הודעות, גם אני לא שומר שבת, אבל אני לא שולח אף פעם הודעות למשקיעים, לא בשישי בערב ולא בשבת, בסדר? אני מכבד את כולם, אוקיי, גם אני משתדל לא לעבוד, למרות שיש לי פעילות רחבה, אז לפעמים אין ברירה, אוקיי? והתחלתי בשבת במוצ"ש עם לשלוח הודעות, אוקיי? שלחתי הודעות, חבר'ה, אני מחפש השקעה, חיים ענה, שאל כמה צריך, אוקיי? אמרתי לו, אבל תקשיב, זה לא לפי התנאים שלך, אני צריך פה את הכסף, אפילו זה היה לחודש או חודשיים,
לחודש, 30 אני כבר יום. אפילו לא 30. זוכר, תכף אני אסביר גם למה. מה זה? 30 יום, אמרת. ל-30 יום, אמרתי אני צריך את הכסף ל-30 יום, הייתי מוכן לשלם 2% לחודש עבור העסקה הזאת, אוקיי? אמרתי לו, תקשיב, זה כרגע התנאים שאני יכול לעשות, שאני מרגיש איתם בטוח, אני יודע שזה לא התנאים שלך, אני מכיר את התנאים שלך, אוקיי? בוא נראה איך אפשר לעזור אחד לשני, ובכלל אם אתה נזיל, בסדר? צריך להבין אם הבן אדם גם נזיל. עכשיו, למה עשיתי את זה לחודש? בסדר? הסיבה היחידה שבעצם, אחד, אני חייב לקנות לעצמי זמן, בסדר? אוקיי? אני מוגבל בזמן לסגירה מסוימת, אני עכשיו, אין לי יותר מדי את הזמן לגייס את הכספים, כמו שאני בדרך כלל מגייס אותם, שולח אנשים, שולחים חוזים, כל הדברים האלה, בעיקר חדשים שלא מגיעים מהתחום, אז לוקח להם שבועיים בעצם להעביר את הכסף, אני יודע שאני בזמן קצוב, ולכן אמרתי, אני מוכן תיאורטית לשלם הרבה כסף, מבחינתי זה לא היה הרבה כסף, ואני רציתי לקנות זמן של חודש, בסדר? אני יודע שתוך חודש אני צריך להוציא את חיים, ואני מניח שתוך חודש לא תהיה לי שום בעיה לגייס את אותם סכומים. בעצם משם התחילה ההתכתבות. עכשיו אני רגיל, שולח לחיים חוזה, אומר לו תחתום, כאילו אני עובד עם בן אדם רגיל, חיים אומר לי רגע, עצור שנייה, אוקיי? בוא נראה מה זה, מי זה, כדרך אגב, relationships, בסדר? אוקיי? אנחנו מדברים פה על relationships, אני מכיר אותו, הוא מכיר אותי, אנחנו מכירים את הפעילות של אחד של השני, אמרתי הנה קח חוזה וזה, הוא אמר לי תקשיב שנייה, לא, יש דרך מסודרת לעשות את זה, וזה משהו שנורא הערכתי, אוקיי? זה משהו שלימד אותי להיות הרבה יותר מסודר, אוקיי? ואז התחלנו להפעיל את החוזים, כי הוא מתוך השבעה חיים מימן חמישה מהנכסים האלה, ובעצם משם בעצם עוד התקשרות חדשה נוצרה בינינו, אוקיי? אז זה לגבי סתם העסקה הזאת איך בעצם התחלנו, ומאז בעצם הנה הייתה עוד עסקה לאחרונה, חיים אתה זמין, אפילו היו עוד שניים באחד, אני זוכר שאמרת תקשיב כרגע אני לא נזיל, נכון, אין מה לעשות, לכולנו, חיים יכול להיות שיש לו את הכסף אבל הוא צבוע לפרויקטים אחרים, מבחינתו זה לא נזיל, והנה הייתה עוד עסקה לאחרונה שאמר לי סבבה אני נזיל, והפעם הלכנו בעצם לפי כאילו התנאים התנאים שלו, אוקיי? עכשיו חשוב לי להסביר כמה דברים, ולאחרונה בשבוע האחרון נפגשתי עם הרבה חבר'ה גם צעירים בעיקר, לדבר על נושא של תנאים, בסדר? על כסף, להרבה אנשים יש בעיה של לגייס כספים, בעצם אמרנו שנעשה גם את הוובינר הזה. איך חיים אמר, הוא בודק את העסקה מהצד שלו, ותכף אני רוצה לשמוע את הצד שלו בעסקה, איך הוא בדק את זה, הוא גם אמר לי, שומע, אני פחות אוהב, אני מעדיף נכסים יותר גבוהים, והוא נתן 100% מימון, חברים, בסדר? אז חשוב גם להדגיש את זה. ואנשים אומרים לי, מה, אתה לוקח private hard money lenders, הם רוצים X נקודות פה, הם רוצים לפעמים 1% בחודש, לפעמים 1.5% יותר, ואני בא ואומר, תקשיבו חברים, אם העסקה שלכם הולכת ליפול על אותם 5,000, 6,000, לצורך העניין $7,000, כנראה שהעסקה הזאת לא טובה, זה צד אחד, ודבר שני סביר להניח שהלנדר שלכם לא ייכנס לעסקה הזאת, אוקיי? אז אני בגישה של אני מעדיף לשלם אפילו עוד $10,000, סתם לצורך העניין, לעסקה, אני ארוויח $10,000 פחות, אבל יש לי את העסקה ביד, אוקיי? זאת אומרת, זו את ההסתכלות שלי, ואני אומר לכם שחיים עשה לי סדר בתצורה של ככה היום אני גם עובד לצורך העניין עם ה-private money lender שלי, שעד היום הייתי רגיל לשלוח להם חוזרים אליהם, אז היום אנחנו עושים את זה יותר מסודר, אוקיי? תהליך ממש מסודר מהצד הזה, ואני רוצה לשמוע חיים, אתה יודע, את הצד שלך, מלבד זה שאנחנו מכירים ויש פעילות, כאילו איך אתה, כמו שאמרתי, איך אתה רואה את הדברים, בסדר? אתה קצת ציינת את זה, אבל לצורך העניין, אתה יודע, להעמיק אולי קצת. כן, בהחלט. אז קודם כל עוד פעם, אני ממליץ פה מי שיש לו דף ועט, כאילו לקחת נוטס, כי זה באמת דברים חשובים שיכולים לקדם אתכם, עוד פעם, אתם בתהליך של יזמות, אתם כל הזמן, כאילו זה נקרא stacking skills, איך אתם מוסיפים סקיל על סקיל על סקיל, אתם בטח בהתחלה חיפשתם איך למצוא עסקאות טובות, איך לעשות משא ומתן,
ועכשיו אתם בטח הגעתם לאיזשהו סילינג שאתם צריכים ללמוד איך לגייס כספים. אז קודם כל, הכל זה ריליישנשיפ, כאילו הכל זה ריליישנשיפ קודם כל, אף פעם אל תיצרו ותבקשו ממישהו כסף כשאתם צריכים אותו. בסדר? מה אני מתכוון? כשיש לכם עסקה ופתאום אתם מופיעים משום מקום ואתם מבקשים כסף מבן אדם, זה לא פוזיציה טובה להיות בה. בסדר? הריליישנשיפ צריך להתחיל לפני שאתם צריכים עסקה. זאת אומרת עכשיו, אין לכם עסקה על הלוח שאתם צריכים מימון, עכשיו אתם צריכים לחפש כבר, לחפש אנשים, וזה בעצם הייתה הפגישה הראשונית שלי עם ג'ונתן, כאילו זה הייתה מבחינתי, ידעתי שהוא פעיל בתחום, ידעתי שהוא לקוח פוטנציאלי עתידי, וזה היה לחלוטין כאילו פגישה אסטרטגית, אפילו שהוא לא היה לו עסקה על השולחן, ואפילו שלי לא היה כסף נזיל, אבל ידעתי שאני צריך לבנות את המערכת יחסים האלה, כשביום שיהיה לו עסקה, אני אכיר אותו, אני אכיר את הרקע שלו, אני אכיר את הפעילות שלו, אני אכיר את השותף שלו, אני אכיר איזה נכסים הוא קונה, מה המספרים שהוא בדרך כלל עובד איתם, אז זה קודם כל, תתחילו לבנות כל הזמן רשימה של לנדרים פוטנציאליים, לפני שיש לכם עסקה שאתם צריכים לממן. בסדר? אז זה אחד, כי אחד הדברים שלנדר מחפש, ואולי אחד הדברים הכי חשובים, זה ה-character, כאילו מי זה הבן אדם שאני עובד איתו? האם כאילו שדברים יתחרבנו לו, וילכו לו עקום, וקונטרקטור לא יגיע אליו, האם הוא עדיין ישלם לי, ויחזיר לי את הכסף, אפילו שהוא יפסיד בעסקה. וזה כאילו ה-borrower, כאילו היזם האולטימטיבי, שיהיה מוכן לשלם ללנדר שלו כסף, ועדיין שכאילו הוא יקבל, הלנדר יקבל את כל מה שהוא הבטיח לו, אפילו שהוא יצא מופסד בעסקה. ואני יודע, אני עשיתי את זה בתור יזם שהלוויתי כסף מהאנשים, זה מספר אחד, הקרקטור, מי הבן אדם, מה הערכים שלו, איש משפחה, לא איש משפחה, מה הוא עושה, כל הדברים האלה, כדי שיהיה גם כאילו שאני מכיר את הבן אדם, יודע מה הוא עושה, אז זה סופר סופר חשוב להכיר את הבן אדם, אז זה אחד. שתיים זה הנכס, הנכס עצמו. הנכס עצמו זה הבטוחה, כאילו, אחד הקריטריונים שלי הוא, אם הכל הולך מחורבן בעסקה הזאת, ואני צריך להגיע למצב שאני צריך לקחת את הנכס, האם זה נכס שאני אשמח לקחת אליי בחזרה? זה אחד הקריטריונים. לפעמים זה עובד ולפעמים לא, סתם כאילו ג'ונתן, כאילו קונדואים באוהיו או בקליבלנד, זה בדרך כלל לא נכסים שמתאימים לי לקריטריונים הזה, אבל פה אמרתי על ג'ונתן אמרתי על הסוס, מה שנקרא. הסוס הזה, הסיכוי שהוא יאכזב אותי, הוא נמוך, בגלל שקודם כל הוא מנוסה, יש לו שותף על הקרקע, הוא עשה עשרות עסקאות כאלה, והסיכוי שהוא ידפוק אותי, הוא לא גבוה, הוא נמוך. אז זה אחד הדברים שאני מסתכל עליו, אז זה דבר שני, כאילו הנכס עצמו. אז יש עוד פעם, יש את הבן אדם, יש את הניסיון שלו, שזה הדבר השני, והשלוש זה הנכס עצמו, הבטוחה בעצם. דבר שלישי, אני רוצה לדעת כאילו מה הערך הנכס, כאילו הוא מבין נכס, אני רוצה להבין שהכסף שלי הוא לא בסיכון. מה זה אומר? אם הנכס שווה 100 והוא לוקח ממני הלוואה של 50%, שזה $50,000, כי הוא שם חוזה טוב בעסקה לא נורמלית, הסיכון שלי בעסקה בתור לנדר הוא נמוך. הוא נמוך, כי יש לי 50% של מרג'ין, שאם השוק מתרסק, הסיכוי שהוא יתרסק בכמה חודשים, שבדרך כלל העסקאות שאני מממן הן עד חצי שנה, בדרך כלל, אני לא נותן הלוואות יותר מחצי שנה, אז הסיכוי שמשהו יקרה לשוק, שהוא יצנח ב-50%, הוא מאוד נמוך, זה לא השוק ההון, שאם יש מלחמת עולם שלישית מחר, יש סיכוי שהמחירים יצנחו ב-50%. בנדל"ן, הסיכון הוא נמוך יותר. כאילו בדרך כלל אם יש ירידה אז היא יורדת, אתה יודע, 5% כל חודש, 10% כל חודשיים, כאילו לאט לאט. אז זה הדבר השלישי, וזה גם יגדיר לי את ה-loan to value. מה אני מוכן לממן, כאילו. ו-loan to value זה בעצם מה ה-value של ה-property, כאילו ה-after repair value, במצב האופטימלי שלה. מה ה-as is value, כאילו כמה הוא שווה היום,
וכמובן צריך לראות את מה מצב הנכס, כמה עבודה צריך, בדרך כלל אני אבקש מהיזם שישלח לי תמונות ווידאו, כשאני אבין כמה שיפוץ הנכס צריך. לדוגמה, אני לא מממן נכסים עם שיפוץ משמעותי, שצריכים להוסיף קומה, או שצריך להוסיף square footage. הקריטריונים שלי שאני אוהב רק easy cosmetics flips. זה מה שאני אוהב. אני לא מממן פרויקטים מורכבים. אז כמובן, אני אסתכל על הנכס, אסתכל על הקומפס, אני אבין מה הסחירות. לדוגמה, הנכסים שג'ונתן קונה, זה נכסים של רנטלים, שהוא השתמש בכסף שלי כדי לקנות את הנכס בהנחה, כי הוא יכול לקנות תוך 3, 4, 5 ימים. בינתיים הוא מוצא לו לווה בתנאים טובים יותר לטווח ארוך, שיוציא אותי מהעסקה, ואז הוא ישים את הלווה שלו, ולפעמים הוא יביא בנק, אני מאמין, כאילו, בתנאים אפילו יותר טובים. אז אני רוצה להבין מה ה-exit strategy, כאילו שיש exit strategy מאוד מאוד ברור, ואני מסכן אותם, אני מסתכל על הסיכונים. אז אחד, אם הוא לא משלם לי, אז יש לי מספיק בשר בעסקה שאני יכול לקחת את הנכס, ולמכור אותו חזרה, ועדיין להחזיר את ההשקעה שלי של ההלוואה. דבר שני, שזה רנטל, אם זה רנטל כמו בזה, אני רוצה להבין מה הרנטל, כאילו מה הרנט של הנכס, ורוצה להבין שהרנט יחסה לי אם אני לוקח את הנכס ושומר אותו בתור רנטל, אז יהיה לי נכס שהוא יניב לי תשואה יפה. סתם לדוגמה, אם אחד הנכסים שלו, אני חושב שב-1100-1200 לסקשן 8, הקונדו הזה, והכל הלוואה זה בסביבות $35,000, אם אני צריך לקחת את הנכס הזה, אחרי שג'ונתן בטח שיפץ אותו קצת, אז יש לי הלוואה של $35,000 על נכס שמניב $1,200. סבבה, אני לוקח, נשמע לי נכס טוב כדי לקחת, אם דברים הולכים, אתה יודע, מתחרבנים, ג'ונתן נעלם לי, ואני צריך לקחת את הנכס הזה, אני אתמודד עם $1,200 על השקעה של $35,000, עסקה לא רעה מבחינתי. אז אני גם מסתכל על הדבר הזה. דבר שלישי, תציגו את העסקה שאתם מבקשים ממישהו כסף, הוא חייב לדעת שזה, קודם כל שאתם אנשים טובים, דבר ראשון יש לכם ניסיון, דבר שלישי שאתם מקצוענים, שאתם יודעים איך לעשות את זה, אתם מציגים עסקה בצורה מקצועית, אתם מכירים את המספרים שלכם, אתם יודעים את הקומפים שלכם, אתם יודעים את הרנט שלכם, אתם מגישים הצעה לבקשה עם scope of work, שאתם יודעים מה עלויות שיפוץ, כל הדברים האלה סופר סופר חשובים כדי להציג ללנדר שלכם, שאתם יודעים מה אתם עושים, אתם מכירים את המספרים, וזה ייתן לו הרגשה שוואלה, אני עובד פה עם מקצוען והכסף שלי בטוח. אז זה בגדול ככה בקצרה מהנקודת מבט שלי, שכמובן תעשו reverse engineer, איך אתם שמים את עצמכם בפוזיציה כזאת שאתם כאילו יזם אולטימטיבי לעבוד מול לנדר. בדיוק, אני הייתי מוסיף שכמו שחיים אמר, זה מה שהוא רוצה לראות, ובמקום שהוא יבוא וידרוש את הדברים, תבואו עם משהו מוכן, בסדר? תבואו תסבירו, אני צריך את הכסף הזה עכשיו, לא יודע, לחודש, לחודשיים, לחצי שנה, ל-whatsoever. 2, מה האקזיט סטרטג'י שלכם, אוקיי? חייב להיות לכם כמה, בסדר? חייב להיות לכם אחד, אם אני לא מצליח, לא יודע, להזכיר מה אני עושה, אוקיי? אם אני לא מצליח, סליחה, למצוא איזשהו לנדר לטווח יותר ארוך, אוקיי, מה אני עושה, אוקיי? אם זה ברמה של, דיברנו על exit strategy, אם זה ברמה של להבין האם הלנדר הזה מבין או לא מבין, האם זה איזשהו hard money lender נקרא לזה, או private money lender חדש, שהוא יתחיל לבוא וישאל הרבה יותר שאלות ויקשה יותר ודברים כאלה, אוקיי? לבין אחד שהוא כבר מיומן, שהוא עשה מאות עסקאות, אוקיי? ואז מן הסתם התהליך יהיה הרבה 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 יותר קצר, אוקיי? הסבירות שאתם תצטרכו לחפש אחרי זה לנדר אחר יהיה, אני מניח, יותר נמוך, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שבמקביל, בעסקה הזאת במקביל שהייתי בקשר עם חיים, היה עוד hard private money lender, אוקיי? שהוא גם מתעניין בעסקה, אבל הוא אמר, אני עכשיו, יונתן, שומע, אני מכיר אותך, אני עוקב אותך, אני רוצה לעבוד איתך, הכל טוב ויפה, אבל אני צריך לקחת את עכשיו
את כל הדבר הזה, אני צריך ללכת לעורך דין שלי, אני צריך לעשות את זה, והוא גם נותן הלוואות, אבל הפרוסס שלו היה, לפחות לתקופת מעבר הזאת של 3-4 ימים של הסגירה, אוקיי, היה משהו הרבה יותר ארוך, שאני, מהפחד שלי אמרתי, אוקיי, סבבה, יחד עם זאת, אני לא יודע כמה זמן ייקח לעורך דין שלך להסתכל על המסמכים, לחתום וכל הדברים האלה, התהליך נהיה טיפה יותר ארוך, אוקיי, ולכן גם אתם כיזמים, ולכן מכיר את זה, אנחנו מחפשים את האלה הם לא מקצרים, אני לא מדבר על קיצורי דרך או עיגול פינות ודברים כאלה, לא, כי גם אני לא כזה, אבל אחד שהתהליך שלו הוא מספיק טוב לשני הצדדים, בסדר? הוא מספיק טוב. עכשיו נגיד בעסקה עם חיים, אני שאלתי אותו, שומע, זה החוזה בדרך כלל שאני עובד, אתה רוצה לעבוד עם החוזה שלי או שאתה רוצה לעבוד עם החוזה שלך? אני בתור יזם מוכן. עכשיו אני בתור יזם, בגלל שאני סומך על חיים, אני לא אתחיל לקחת את כל החוזים של חיים, יעביר אותם לעורך דין שלי, ואז תהליך ארוך, אני ישבתי, קראתי, הבנתי, אוקיי, ומשם המשכתי, בסדר? זו מערכת יחסים, בסדר? אם אתם לא סומכים אחד על השני, או יש איזה שהם שאלות, או משהו לא הולך חלק, חבר'ה, תוותרו, תתקדמו הלאה, בסדר? משתי ההיבטים האלה, הביטחון הזה חשוב לשני הצדדים. פעם אחת ללנדר שהוא יספק לכם, שהוא יאמין במוצר, באותו נכס, באותו פרויקט, ופעם שני שאתם מאמינים שאותו לנדר, לצורך העניין, לא יעשה לכם פרסה ברגע האחרונה, ברגע האחרון. לפני זה אני רוצה אוקיי? להראות לך, קודם כל סופר חשוב, סתם לדוגמה על משהו שרוב רוב הלנדרים מבקשים, רוצים לראות שהאוריג'ינלס יגיעו לטייטל קומפני לפני שהם מעבירים את הכסף. אני יודע כאילו שיש נגיד לפעמים אנשים חותמים בישראל ולוקח זמן עד שה-UPS מגיע למקום, לפעמים חותמים במקום אחר, אז לי מספיק שהם שולחים לי סקנד קופי, כאילו את כל החבילה הסרוקה, ואת ה-tracking number, שאני רואה שזה בדרך, מה שנקרא, שאפשר להסתכל עליו, ואם זה יגיע ביום שני בבוקר, או ביום שלישי יום אחרי, זה בסדר, אני מוכן לממן את העסקה לפני שזה מגיע. סתם לדוגמה כזאת, או שג'ונתן היה חסר לו איזה מסמך של הביטוח, והוא אמר לי, אוקיי, כבר ביקשתי עם זה, זה יגיע ביום שני בבוקר, אני מכיר אותה, הם עובדים איתי, אני לא אדפוק את העסקה ולא אממן את העסקה, רק בגלל שחסר לי המסמך הזה של הביטוח, אז הוא שלח לי ביום שני בבוקר וזה הגיע. אני רוצה להראות לכם סתם, רק שתבינו, אתם רואים את המסך שלי? כן. זה דוגמה לפרזנטציה, שאם אתם רוצים להציג עסקה, אז זה משהו שאני הייתי כאילו, שאני הצגתי, זה אחד הפרויקטים שלי מהעבר, איך להציג שאתם מסתכלים, אפילו שאתם הולכים לבנק או ל-hard money lender, הם יסתכלו על זה ויעריכו את זה, אז כאילו אתם מראים את הנכס, את התמונה שלו, זה 3 bedroom, כמה square foot, מה המיקום של זה על המפה, הכתובת, קצת מציגים את המספרים ומה התיאור, כאילו minor 3 weeks rehab to bring the property to retail condition, אתה מראה את המספרים וכמה זה percent of ARV, מה המחיר רכישה, מה ה-rehab cost, מה ה-total holding cost, כל הזה רק כדי להבין את המספרים במקרו-לבל, כמה זמן הולך להשלים את ה-rehab, כמה זמן הולך למכור את הנכס, ותמונות של הנכס, כן? תראו תמונות של הנכס, איך הוא נראה, מה המצב של הנכס, תראו קצת המספרים עם כל ה-holding cost, תראו קומפס סופר חשוב, תראו כתובות עם ה-date sold, מתי זה נמכר ובכמה זה נמכר, תיתנו איזה תמונות שזה באמת ייראה נכס דומה לנכס שלכם, אתם רואים את הנכס הזה, סופר דומה לנכס שלנו פה, של זה, ממש נראה כמעט אותו דבר, ותמונות של הנכס, the good, the bad and the ugly, איך הנכס נראה לפני השיפוץ, ואני מסתכל על זה ואומר, וואלה, הבן אדם הזה מכיר את המספרים, מראה לי את כל הפרטים שאני צריך, כדי להבין את העסקה הזאת. אז סתם דוגמה, כאילו, במקום לשלוח את זה ככה, באימייל שבור כזה, עם איזה אימייל עם 20,000 תמונות, והמספרים ככה לא ברורים, אז זה משהו שאפשר לעשות די בקלות, ויש תוכנות שיכולות להפיק כזה פרזנטציה נחמדה.
אגב, זה גם יציג אתכם בתור מקצוענים, בסדר? לגמרי, חד משמעית. ברגע שאתם שולחים משהו שהוא יותר מסודר, מראים, שוב, זה תלוי עם מי אתם מובילים. יש, עם hard money lenders, כן, הם רוצים לראות את כל התהליך ואת הכל. עם המשקיעי חוב שלכם הרגילים, זה בדרך כלל לאנשים שהם לצורך העניין, בדרך כלל הם פחות יבינו בנדל"ן, הם באים אליכם על רמת סמך מסוים, כי הם מכירים אתכם, כי אתם חברים שלהם, אתם קולגות שלהם ודברים כאלה. אוקיי? זה מודל אחר לגמרי. שם, מהניסיון שלי, שאני הולך לפרייבט לנדר, ואני מתחיל לשלוח לו תמונות ומצגות וקומפסים ודברים כאלה, והוא לא מגיע מהתחום, הוא הולך לאיבוד, אוקיי? בסוף אותו מעניין שורה תחתונה, כמה כסף אני צריך לתת לך, מה הבטוחה שלי, מה הריבית שאני מקבל, וזהו, כל השאר לא מעניין אותו, כי הוא לא יודע לבוא ולבדוק את זה. אוקיי? ולכן אני אומר, זה מאוד מאוד חשוב. אתם צריכים לדעת עם איזה סוג של לנדר אתם עובדים, בסדר? לזהות את זה. אוקיי? כן. האם זה מקצוען כמו חיים, או בן דוד שלך שמוכן לתת לך כסף. אוקיי? אלה בדרך כלל שני הסוגים, וכל וגם אם השאר זה זה בן דוד שלך, המוסדיים למיניהם. כן, גם אם זה בן דוד שלך, תראו לו שמה, כאילו, מה האפשרויות שאם העסקה לא הולכת כמו שצריך, איך הכסף שלו הולך להיות בטוח. תציגו לו את זה. תציגו לו את זה שסתם לדוגמה, אני שם כאילו אינשורנס, כאילו ג'ונתן הולך להיות לו אינשורנס על הנכס, אז אחד ה-requirement שהוא מוסיף את ה-lending entity שלי כלוס פאי. זאת אומרת, אם הנכס שלו נשרף מחר, $50,000, נגיד ויש לי הלוואה של $50,000, $50,000 הראשונים מגיעים אליי כדי לחסות את ההלוואה, ואת השאר זה הולך לג'ונתן. אז תחשבו אם אתם מציגים את זה ומוכרים את זה למישהו אחר שהוא לא מהתחום, אתם מציגים לו. אני הולך לשים אינשורנס על הנכס הזה, ואם הנכס הזה נשרף, אתה הולך לקבל את $50,000 הראשונים שהלווית לי, לפני שאני הולך לקבל $1 על הנכס הזה. תחשבו איך זה שם אתכם כאילו בצורה של יזם, איזו צורה אחראית, שאתם שומרים על הכסף שלו, סופר סופר חשוב. כנ"ל לגבי loan to value. תגידו לו, הנכס שווה 100, ההלוואה היא רק $50,000, או $70,000. אם אני נעלם לך, קורה לי משהו, דורסת אותי משאית, אתה לא יכול זה, אתה לוקח את הנכס, אתה מוכר אותו, בקרוב אפילו נגיד בהנחה של 80, הסיכוי שאתה תאבד את כל הסכום, הוא יחסית נמוך. סתם לדוגמה, יש לי עכשיו foreclosure שאני עושה, מישהו שנתתי לו הלוואה, הוא פשט את הרגל, ולקחתי את הנכס, באמת, בברטלט טנסי, זה פרבר של ממפיס, נכס שווה 250, ההלוואה היא על 150. אני לא דואג. איזה דיכאון. אני לא דואג שאני הולך שהכסף שלי לא יחזור אליי, זה פשוט לוקח זמן עכשיו. הכסף לא עובד, זה לוקח זמן, אבל יש לי מספיק אקוויטי ומספיק בשר בעסקה, שאני לא דואג על הכסף. בדיוק. שאלות? או... שאלות. יש לי סתם שאלה מהתעניינות, מהניסיון שלך כמלווה, מה רוב האסטרטגיית היציאה של יזמים? כאילו, כביכול אם אני לוקח ממך הלוואה, לא יודע, ב-12% או ב-13% או ב-14%, whatever, ואני נגיד רוצה לעשות את זה לרנט, זה פחות עושה לי שכל. אבל אם אני משתמש בשלך כדי לקחת הלוואה ממקום אחר, כדי שיהיה רנט, או שאנשים עושים ריפייננס, או שמשתמשים יותר לפליפים, סתם עניין אותי לדעת פשוט עם מה אנשים יותר מחפשים, hard money, מה... כן. אז קודם כל, לכל private money lender או hard money lender, יש להם lending criteria, כמו שלך יש buy box, buy criteria, שאתה קונה רק בזיפ קוד מסוים, נכסים מסוימים, בגודל מסוים, אז אותו דבר בתור lender. אני עובד לדוגמה, נותן הלוואות רק של חצי שנה. רוב היזמים שלי מן הסתם הם fix and flip, כי קודם כל אני רוצה שהם ייכנסו לעסקה במחיר נמוך מספיק, ה-exit strategy הוא מאוד ברור, שהם הולכים למכור אותו בעצם, למכור אותו, כאילו לשפץ ולמכור, והכסף חוזר אליי במחירה. אז זה אחד. אבל מה, יש לי גם יזמים שהם קונים רנטלים, והם עושים refinance לנכס. אבל אני צריך לדעת, אני אשאל אותם, ברגע שאני מראיין אותם,
סבבה, אתה רוצה לעשות רנטל או bear strategy, BRRR, הכל טוב, אבל האם עשית את זה בעבר? ואם יש לך אסטרטגיה יציאה מאוד ברורה, שעבדת עם לנדר שיוציא אותך באיזה תנאים, שאין seasoning requirement, כמה הוא נותן לך להוציא את הנכס, אם הוא לא נותן לך את כל הסכום של ההלוואה שלי בחוץ, אם יש לך את הכסף להשלים את זה, אז כמובן אני אשאל את זה, יש לי אנשים שעושים את זה, ג'ונתן, אחד מהם לדוגמה, שהוא לא הולך לעשות פליפ על הנכסים האלה, הוא הולך לעשות ריפיננס, להכניס לנדר אחר במקומי, ולהוציא אותי מהעסקה. אבל הוא לקח בחשבון שזה make sense לשלם לך עם 3-6 חודשים של 12% ריבית, סתם לדוגמה, או 14 או 15, לא משנה מה שהסכמנו, אבל בעסקה הספציפית הזאת זה הייתה 12% אם לא טועה. הוא לוקח את העלות של הכסף, הוא ילווה ממני $100,000, אני אשלם לך את הנקודות שלו פלוס האינטרסט, העלות של הכסף נגיד זה $5,000-6,000, הוא פשוט, זה עוד שורה באקסל ספרדשיט שלו, בתוכנית העסקית, עלות של כסף. בסדר? וככה צריך להסתכל כאילו לעבודה עם לנדרים. זה כאילו, זה budget line, כאילו בתוכנית העסקית. אז כביכול כדי לעבוד איתך, נגיד אני מעולם לא עשיתי ריפייננס, אני כביכול לא יכול לעבוד איתך? בשביל אסטרטגיה של ריפייננס? אני אגיד לך, אני כרגע זה לא good fit, כי אני רוצה, אם אני הולך לעבוד עם מישהו באסטרטגיה של bear, אני רוצה לפחות עסקה אחת או שתיים, שהוא ישלים סייקל שלם של העסקה, אז אני אגיד לך, כאילו, מבחינתי, עוד פעם, אשמח לעבוד איתך בעתיד, היום אני לא הולך להיכנס איתך לעסקה כזאת, אבל יכול להיות שאתה יודע, מישהו אחר יגיד לך, אין לי בעיה, כאילו, העסקה נראית טוב על הנייר, אני אוהב אותך, אני מאמין בך, אני יודע בדיוק מה אתה הולך לעשות, אתה יכול להראות כאילו מהלנדר, התקשרות עם הלנדר שהוא הולך להוציא אותך בתנאים מסוימים, וזה יספיק לו כדי לממן לך את העסקה. יכול, אתה יודע, תציג לי את ה-term sheet מהלנדר שלך, שהוא נועל אותך בתנאים מסוימים, ואין seasoning requirement, והוא עשה את זה עם יוסי שאתה מכיר, והוא הוציא אותו בעסקה, אז אני אדבר עם יוסי, איך הלך הפרוסס עם הלנדר הזה, הכל היה בסדר, הלך חלק, ואני אסכים לעשות את זה איתך. אז פשוט תכין תשובות שיספקו את הלנדר על כל תשובה, אם הוא החליט שזה לא. עוד מה שאני לא יודע אם יש לאנשים עוד שאלות, אמרנו שנדבר טיפה על גיוס משקיעים, ויש לנו עוד רבע שעה לפי מה שיונתן אמר, אז על גיוס משקיעים. כן, אז איך מוצאים אותם? איך מוצאים אותם? אוקיי, אז אני אתן קודם כל איך אני עושה את זה, ואז חיים גם יסביר איך הוא היה עושה את זה, הוא עושה את זה עדיין, למרות שהוא בדרך כלל היום היה זה. אני בגדול, אני תמיד אומר לכולנו יש, רואים את המכשיר הזה? זה נקרא פלאפון, אנחנו נמצאים איתו בממוצע 8 שעות ביום, אוקיי? מסתכלים עליו בצורה כזו או אחרת, מיילים, פייסבוק, כל הדברים האלה. אני בטוח שלכל אחד מאיתנו יש כמה אלפים של קונטקטים, שזה מהפעם הראשונה שיצא הסלולר, ועד היום שמלווים אתכם, בסדר? נושא של גיוס משקיעים, מהצד שלי, איך אני רואה את הדברים, זה מאוד מאוד פשוט. אחד, אני שם את הבושה בצד, בסדר? המקסימום שאני אקבל זה כן. אין אצלי את הלא. אני שולח לכולם, יש לי עכשיו השקעת חוב, ששוב, שאני לוקח השקעה או שאני הולך לנכס, זה נכס שאני מאמין בו, בסדר? אני לא מאמר. אני יודע בכמה אני קונה אותו, אני יודע כמה פחות או יותר אני הולך לשפץ אותו, אני יודע מה הבאפר שלי, אני יודע מה האקזיט סטרטג'י שלי, מה הפלן A שלי, פלן B וכן הלאה, אוקיי? ואז אני מתחיל לפמפם. מה זה לפמפם? רשתות חברתיות, סטוריז, מתקשר לחברים, קולגות, משפחה, לכל בן אדם שאני מכיר, ושואל אותם, חבר'ה, יש לי השקעה שהיא מצוינת, אולי אתם מכירים מישהו שרוצה להשקיע? הרבה מאוד פעמים זה חבר'ה שיגידו, רגע, אולי אני רוצה להשקיע, בוא תן לי את הפרטים, בוא תן לי את הנתונים, בוא תסביר לי מה זה, אוקיי? ככה, אני אומר לכם, ככה אני אישית מגייס הרבה מאוד כסף. אני מאוד מאוד פעיל, אני עושה הרבה מאוד עסקאות כל חודש. אוקיי, זה private lenders. בנוסף, יש לי פול שהם מלווים, כמו חיים, אוקיי? שאני עובד איתם, עם חיים אני עובד נגיד יותר צמוד, עם אנשים אחרים אני עובד פחות, אבל כמו שחיים יש לו את הפול לקוחות, וכמו שאמרתם, הוא עשה איתי פגישה אסטרטגית, ישבנו ודיברנו,
ראינו מה כל אחד עושה, הכרנו אחד את השני, איפה הפעילות שלו, מה הוא מחפש, מה אני מחפש, זה תמיד פגישות אסטרטגיות, ישבנו על קפה, דיברנו ופטפטנו, זה נכון, אבל בסוף יש אסטרטגיה מאחורי כל, אוקיי? כל פגישה, גם אם אתה חושב שנפגשת עם מישהו לקפה וישבת ולא יצא מזה כלום לצורך העניין, בסוף אתה הגעת עם מטרה מסוימת, לא לראות את הפרצוף היפה של אותו בן אדם, אוקיי, אותה אישה, יש משהו מאחורי זה וזה בסדר, אוקיי? ואתה שם את זה בצד, אני יודע שחיים הוא מלווה וזה התנאים שלו, אני יודע לא יודע, משה מלווה וזה התנאים שלו, אוקיי? ואז אתה צריך לעשות את ההתאמה. private money lenders, אותם משקיעים, לצורך העניין אני מגייס כאלה עשרות כל הזמן, אוקיי, אני יודע שזה אנשים שהם לא לוקחים נקודות ולא לוקחים דברים כאלה, התנאים הם לצורך העניין, אני מנגיש את זה בתור היזם, אני זה שמחזיק את הקלפים ואני מגיש את התנאים שלי, אני יודע שאני בא לחיים, אני בא בגישה אחרת, כי חיים יש לו את הקווים, כמו שלי יש קווים אדומים כיזם, לחיים יש את הקווים האדומים שלו, אז יש עסקאות שנגיד העסקה הראשונה שאמרתי לו חיים, תקשיב, אני יודע שאתה לוקח 1, 2, 3, 4, 5, אני כרגע, לפחות בעסקה הזאת, מה שאני יכול לתת זה פשוט אני אתן לך ריבית יותר ממה שמבקש כל חודש, אוקיי? והוא עשה את החשבון שלו, הוא הסתכל, אומר אני לא ארוויח פה ככה, אבל מצד שני אני ארוויח יותר ריבית כל חודש, בסדר? המטרה זה לעשות התאמה, המטרה זה לא לקבל תלו מחיים, אוקיי? או מכל משקיע אחר, המטרה זה לבוא ולראות, אוקיי? כי יש לך מטרה, אתה רוצה כסף, המטרה לראות איך אתם יכולים להגיע לאיזשהו הסדר הבנה, רוצה לעזור לו, הוא רוצה... האינטרנט שלך קצת בעייתי, מגמגם. אז אני חושב שזה, הבנתם את הנקודה. אני אגיד משהו איך אני גייסתי לעסקה הראשונה שלי. אגב, ורק אם זה היה חוב או אקוויטי, כי זה סטרקצ'ר שונה נראה לי. מה זאת אומרת? לצורך העניין, אם אתה מגייס חוב, אז קובעים אחוז מסוים ומתקדמים, ובסטרקצ'ר של אקוויטי, אז יש פה משחק של כמה כסף אתה מהמחירה, כמה כסף בהתחלה, כמה בצורה, כי יש הרבה יותר משחק. בגלל זה כאילו זה אחד היתרונות של לעבוד עם private money lender, אתה יכול כאילו לשחק על התנאים. תגיד לו בוא אתה תממן 80% מהעסקה, או 100% מהעסקה, או 60% מהעסקה, אני אעשה את כל העבודה ונתחלק 60-40, 50-50, 40-60, איך שאתה רוצה. אני יכול להגיד לך שזה נחמד לעשות את זה. ההלוואות הראשונות שעשיתי בקריירה שלי, זה היה מהמעגל הקרוב שלי. ההלוואה הראשונה זה היה מאבא שלי, שהבטחתי לו 10% תשואה על הכסף שלו, ושילמתי לו את זה, וההלוואה השנייה זה היה מהחבר הכי טוב שלי, שהוא גם, כל אחד מהם נתן לי $40,000, זה היה עוד פעם לפני 10 שנים, אז יכלתי לקנות $40,000 נכס סבבה בממפיס טנסי, היום פחות, אבל אם אתה לא מרגיש בנוח לסכן במרכאות כסף של חברים קרובים ומשפחה קרובה, אין לך מה להתחיל לחפש כסף של זרים ולשחק עם זה, כי אתה צריך להסתכל ולחשוב על זה שהכסף הזה הוא לא פחות חשוב, אם לא יותר חשוב, כי ככה אתה בונה את הרפיוטיישן שלך. אז קודם כל תתחילו במעגל הכי קרוב שלכם, יש אנשים, לרוב האנשים יש במעגל הקרוב שלכם, במיוחד אם אתם בפורום כזה, אתם חושבים יזמי, אתם משקיעים בעצמכם, אני רוצה להניח שיש אנשים במעגל הקרוב שלכם עם כסף. לפחות לממן את העסקה הראשונה שלכם, זה אחד. 2, real estate agents וברוקרס, הם עובדים עם יזמים, תשאלו אותם, תתקשרו אליהם, listen, do you know any private money lenders that might be interested to put the money to work? בסדר? כאילו, not to lend me money on my deal, כאילו, תשתמשו בשפה שהיא כאילו make sense וכאילו attractive. Do you know anybody who wants to put the money to work and make double digit interest? בסדר? title companies, הם עובדים כל הזמן עם לנדרים. title companies, attorneys, ברוקרים, סוכני משכנתאות, הם עובדים תמיד, אפילו שהם עובדים בדרך כלל
עם traditional banks, תמיד לברוקרים יש מה שנקרא בנטוורק שלהם, גם private money lenders, כדי לממן gap funding או down payments או כל מיני כאלה. hard money lenders תמיד יש להם גם אופציה, בדרך כלל יש להם בנטוורק גם private money lenders, ואז הם מקבלים איזה נקודה או שתיים אם עושים את החיבור, סתם לדוגמה אם מישהו מחבר אותי למישהו, אז אני אזרוק לו איזה נקודה מסכום ההלוואה, זה מרבה עושים את זה. פייסבוק, גרופס, תמיד, מה שחשוב זה איך אני מכיר את ג'ונתן, הוא מפרסם את העסקאות שלו, הוא מראה את הפעילות שלו ברשתות, אז אני יודע שהוא פעיל, אני יודע שהוא יודע מה הוא עושה, אז תעשו את זה גם, כאילו תבנו את ה-personal brand שלכם, שאם מישהו, אם אתה יוצר איתי קשר, סתם דוגמה, דן שחר, הדבר הראשון שאני הולך לבדוק את הפרופיל שלך. מה עשית? יש לך איזה משהו שקשור לנדל"ן, נפגשת עם אנשים, עשית איזה פרויקטים, נסעת לארצות הברית, נפגשת עם ברוקרים, אתה מראה איזה וידאו מהשיפוט שלך, יש לך איזה משהו בפרופיל שהוא מראה שאתה לוקח את העסק הזה ברצינות. אם אין לך את זה, תתחיל לעבוד על הפרופיל הזה, כאילו יש לך פרופיל בלינקדאין, יש לך מי בנטוורק שלך, זה אנשים שהם ברוקרים, אייג'נטים, קונטרקטורים, אנשים שהם בתחום, אתה פעיל בתחום או שאתה סתם לוקח את זה כתחביב זה סייד גיג. חשוב מאוד, כאילו לבנות את מה שנקרא את הברנד שלך אונליין. אז זה גם סופר חשוב. תלכו עוד פעם, אתה בפרויקט X, בטוח יש אנשים בפרויקט X שרוצים להשקיע את הכסף שלהם בפרויקטים של אחרים, או שהם רוצים לעשות שיתופי פעולה, הם היו מוכנים לעשות equity type deal, אם אתה אומר לי יש לי דיל פגז, תממן 80-90% מהעסקה ואני מוכן להתחלק איתך ברווחים, אני אשקול את זה בחיוב. למה? כי זה יהיה הכנסה הרבה יותר גבוהה מעסקת חוב. אם אתה מציע לי חצי מהרווחים, ואתה יודע מה אתה עושה, ואתה הולך מה שנקרא to put sweat equity, ואני הולך כאילו לשים את הכסף, כן, זו עסקה שתעניין אותי, כי אני יכול להרוויח הרבה יותר, ה-ROI על הכסף שלי יהיה הרבה יותר גבוה מעסקה של עסקת חוב, כאילו, הלוואת חוב. יש לך איזה כלל אצבע שמדבר אליך יותר בעסקאות אקוויטי באמת? כאילו, ה-ARV לעומת all-in? אני עוד פעם, אני הייתי עושה, שהייתי בעסקה ראשונה, הייתי רוצה שהיזם יהיה לו skin in the game, שהוא ישים לפחות איזה 10-15 אלף דולר. לא מדבר על זה, אני מדבר על העסקה. כאילו, נגיד לצורך העניין, היה לי לא מזמן עסקה, קנייה ב-120, שיפוץ ב-60 או ב-70, מביא אותנו ל-all-in של 190 ומשהו, ו-ARV של 240. לא, עוד פעם, אז כמה זה 190 לחלק 240? אז אני עושה 190 לחלק ל-240, זה 80% loan to value, אני לא הייתי נכנס לעסקה הזאת בתור לווה, הייתי רוצה לפחות עסקה ראשונה, לא הייתי עושה יותר מ-65, 70 גג, אם זה 70 זה יהיה בשכונה שוואלה, שאני אהיה, אם העסקה הולכת לפח, אני אשמח לקחת את הנכס הזה ממך. כאילו זה יהיה, אני אסתכל על זה בתור כאילו לנדר, ככה אני אנתח את העסקה. אבל אני בתור לנדר לא הייתי נכנס לעסקה ראשונה, ש-80% loan to value למישהו שהוא לא, שאין לו טראק רקורד כאילו, שהוא יודע כאילו מה הוא עושה לגמרי, אישית. נתתי לכם כמה רעיונות, אז עוד פעם, כאילו, real טובים, title companies, social media groups, agents, יזמים אחרים. הנה, תשאלו אותי או ג'ונתן, כאילו יש לך private money lender, כאילו פודקאסטים כאלה, אתם יודעים עכשיו שאני private money lender. אם יש לכם עסקה, יכול להיות שאתם כאילו תביאו אותה, שנסתכל עליה. אז עוד פעם, יש לכם בנטוורק, והנטוורק הראשון, בטוח יש לכם שם אנשים עם כסף שהיו רוצים להשקיע, אם אתם תציגו להם את העסקה בצורה כזאת אטרקטיבית, שהכסף שלהם עכשיו עושה, אני יודע, 4-5% בצ'קינג אקאונט, תציגו להם, אתה רוצה להכפיל את הכסף שלך, ויש לך בטוחה נדל"נית בארצות הברית, וזה התוכנית שלי, זה הנכס, הוא בקליבלנד, או שהוא באוהיו, או שהוא לא יודע איפה הוא, זה התמונות, נשמח לספר לך, ושהוא
ורק תעשו טיזר, שהוא אומר וואלה, מעניין אותי מאוד, תגידו וואלה, העסקה הזאת כבר יש לי מישהו עליה, אבל בעסקה הבאה, ברגע שיהיה לי, אני אצור איתך קשר. כאילו, אף פעם תגייסו כסף שאתם לחוצים על הכסף. כאילו, עכשיו תבנו את המערכת יחסים, תיתנו לו איזה טיזר, וואלה, כאילו, עכשיו אני כאילו, יש לי כאילו מישהו לעסקה הזאת, אבל פעם הבאה, כאילו, אם יהיה לי, אתה רוצה שאני אצור איתך קשר? כן, אבל אם אני יוצר איתך קשר, כי אני רוצה לדעת שאתה רציני. אומר לך, כן, אני רציני לגמרי, אני בפנים, תגיד לי, אז כאילו, אתה מכין את מה שנקרא, אתה מכין את הקרקע, שהוא ייצור איתך קשר, הוא ייכנס לך, כאילו, שתיצור איתו קשר, הוא יהיה בעניין. שאלות אני רואה יש פה. יש לכם המלצות על מה לדון להכניס לחוזה עם משקיע פרטי בשלב לפני שהולכים לעורך דין, אצלי? ביי אפלמנס, טוב לראות אתכם. השאלה היא מה להכניס לחוזה, עוד פעם, אני עובד עם מסמכים אמריקאים. אני עובד, יש לי את ה-deed of trust או mortgage, תלוי במדינה, יש לי promissory note, יש לי את ה-title company שעושה לי את ה-title insurance policy ללנדר, זאת אומרת שאם יש בעיות עם הטייטל אני מוגן, ואני מכניס את ה-insurance, זה מבחינתי מכסה אותי, יש כאלה שמכניסים, לא יודע, גם חוזים בעברית, עוד פעם, אני לא יודע, אני בדרך כלל עובד רק עם מסמכים אמריקאים, כי אני צריך כאילו לעשות foreclosure, או להקל את הנכס, המסמכים האמריקאים הם המסמכים שיעזרו לי, והמסמכים בארץ זה משהו שונה, אז אני אישית לא עושה חוזים בעברית. אם משקיע לכמה שנים, אז גם, אותו דבר. חשוב להבין שוב, אתם שומעים אותי? אני מקווה שחדתי. כן. שומעים. שומעים אותי סוף סוף או ש... שומעים אותך, אבל... צולע. לא יודע, היום האינטרנט לטובתי. מה שאני אומר זה מאוד מאוד תלוי בסוג של הלנדר. פרייבט מאני לנדר, כמו מה שאמר ישראלי נגיד, הוא בן אדם שאולי ירצה לראות חוזה בעברית יותר, ונכון שרושמים את המורגג' ואת הנוט באנגלית כמובן, שבעצם הנוט זה אמור להיות כאילו חוזה מקביל לחוזה בעברית, פחות או יותר, כי זה אותם תנאים, אוקיי? ולכן הרבה פעמים הישראלים שהם לא מגיעים מהתחום, ופתאום הם רואים משהו באנגלית, הרבה פעמים זה עלול כאילו לבוא, רגע, חכה שנייה, זה לעשות הולד, אתה יודע? כל אחד עובד בצורה שונה, כמו שאמרתי, אני חתמתי על מסמכים של חיים, קראתי אותם, הבנתי אותם, אני יודע שזו הצורה שהוא עובד, אוקיי? ולכן עשיתי את זה. מקרים רגילים, שאתה יכול למצוא, כמו שאמרתי, חברים, משפחה, whatsoever, אתה יכול לעשות את זה בעברית, להסביר להם כמובן, חלק מהתהליך זה לא לבוא ולזרוק להם מספרים ותבואו, זה לבוא ולהסביר את כל התהליך. ככל שאתה מסביר את כל התהליך, כמו שאמרתי, שאני בא לחיים, אני אומר לו, תקשיב, זאת העסקה, זה כל הפרטים, על אותו עיקרון, בסדר? מה הבטוחה, מה קורה בהנחה וזה לא עובד, מה קורה בהנחה ועכשיו חס וחלילה לא עלינו קורה משהו, בסדר? מה השחלוף, אוקיי? חשוב להבין שתעמדו במילה שלכם, בסדר? זה הכי חשוב, אני אומר את זה לכולם. לוקח הרבה מאוד זמן לבנות את השם, לוקח בדיוק שנייה בפוסט אחד בפייסבוק, לשרוף, בסדר? לשרוף שנים של מה שנקרא של בנייה, ולכן אני לצורך העניין, אצלי לצורך העניין, באני המאמין שלי, שברגע שהתחייבתי למשהו, אוקיי, אני אעשה את הכל, זאת אומרת, יהיה לי את הגיבוי, אוקיי? אם לצורך העניין אמרתי שתוך חודש אני מחזיר, אני יודע שהטאסק העיקרי שלי במהלך החודש הזה, בסדר? זה למצוא את המחליף של חיים, בסדר? וזה אומר לעשות הכל. זה יכול לעבוד בזה שאני אמצא משקיע אחד גדול, זה יכול להיות בזה שלצורך העניין אני אחלק את זה הרבה מאוד משקיעים קטנים, אוקיי? ואני אבנה איזושהי תצורה ואיזשהו פורמט שהוא קצת שונה, אוקיי? אבל זאת המטרה, בסדר? ככה זה עובד, אני יודע שזה לטווח קצר, אני יודע שהייתה לי התחייבות, אני אישית רוצה לעמוד בה, למה? כי בעתיד אני אשתמש
לצורך העניין אני רוצה להשתמש שוב בשירותים של חיים, אוקיי? וזה מה שעשיתי, הייתה עוד עסקה, פניתי אליו, הוא אמר, שומע, אני עכשיו לא נזיל, אוקיי? אמרתי סבבה, ואז הוא פנה אליי, אוקיי? אני ראיתי שאתה מפרסם, יש לך משהו, אין לך, שוב, אוקיי? וככה זה עובד, אוקיי? אבל חבר'ה, יש לנו מלא כסף לא חסר, בסדר? חייבים להבין, מה שחסר זה עסקה טובה. יש עסקה טובה, למצוא כסף, זה קל. באמת, באמת שזה קל. זה יכול להיות טיפה בהתחלה קצת מאתגר, עד שאתם מחממים מה שנקרא מנועים, ואחרי זה לראות לכל הכיוונים, בסדר? כדרך אגב, חלק מהמלווים שלנו זה הולסיילרים, בסדר? זה הולסיילרים שעשו עסקאות, צברון, לא מגיעים מעולם של הרנטלים, אומרים שבמקום שהכסף שלי עכשיו יישב בצד, אוקיי? אני נותן הלוואה, אוקיי? בסדר? כל אחד במודל שלו, אוקיי? שוב, זה יכול להיות יזמים בפגרה, בסדר? גם הכסף ששכב בצד, והחלטתי שאני משקיע בפרויקט אחר, אוקיי? במקום שהוא יישב בבנק, אני יודע אפשר לעשות משהו. כדרך אגב, זה נקרא גם פיזור סיכונים. הכספים שלכם בכל מיני מקומות, אוקיי? בשביל לפזר אותם. יש פה כמה שאלות, אז בואו נעבור עליהן. ושוב, זה הרבה... כן. ג'ונתן יש לו בעיה פה עם האינטרנט, אז תהילה שואלת, מוטי, אם זה עוד פעם, כמה שנים, אין בעיה, כאילו אם את מגיעה להסכם עם הלנדר שהוא רוצה להלוות לך את הכסף לכמה שנים, על הכיפק. עוד פעם, לכל לנדר יש את הלנדינג קריטריה שלו, ואם מישהו רוצה לשים את הכסף עם ג'ונתן לדוגמה לשנתיים, ולקבל את 8, 6, 7, 10% תשואה, וזה מתאים לשני הצדדים, סבבה, תקברי את הכסף לשנה עם ג'ונתן שנתיים, והוא ישלם לך לפי מה שהסכמתם, ובסוף התקופה יחזיר לך את הכסף. כמה משמעותי בשבילך שיש ללווה אזרחות אמריקאית וקרדיט סקור טוב, או שאין לזה משמעות? לפרייבט מאני לנדר בדרך כלל אין לזה משמעות. אני סתם לדוגמה לא מעניין אותי אם לג'ונתן יש אזרחות או אין אזרחות, כי שזה asset lending loan, זאת אומרת, אני מאמר על היזם ואני מאמר על הנכס. כמובן, יותר traditional lenders כמו בנקים, יעניין אותם הקרדיט סקור שלהם, יעניין אותם אם אתה אזרח או לא אזרח, והתהליך יהיה יותר ארוך, אבל בדרך כלל ל-private money lender אין לזה משמעות וזה לא מעניין אותם. האם כלנדר מעניין אותך עסקה ל-JV, או שאתה מעוניין רק בעסקאות של חצי שנה שלאחריה אתה מקבל את הכסף? כל עסקה מעניינת שהיא עושה שכל. אז כמו שאמרתי, תלוי בלווה, תלוי עם ה-track record שלו, עם העסקה טובה, עם מספרים חזקים, אם הוא מציע לי תנאים מצוינים, כמובן שאני אסתכל על העסקה, כמובן צריך לעבור את הקריטריונים שלי, ולפי זה אני אחליט, אבל בגדול אני לא עושה עסקאות JV, עשיתי בהתחלה ורוב העסקאות שעשיתי לא הלכו כמו שהאקסל מראה, אז אני מעדיף להיות משקיע חוב, נכון לעכשיו. לגבי credit score של 800, זה לא מעניין private money lender בגדול, אבל זה כן יכול לתת לך תנאים הרבה יותר טובים עם בנקים ועם hard money lenders, שהם כן בדרך כלל, הם רוצים לדעת את ה-credit score שלך, זה ייתן לך תנאים יותר טובים. ל-private money lender כמוני זה פחות מעניין. עוד שאלות? אני מקווה שזה נתן לכם ככה הבנה איך לעבוד. לדעתי, זה אחד הכלים הכי משמעותיים של היכולות הכי משמעותיות של יזם, זה לדעת לגייס כספים ולעבוד עם כסף של אחרים, כי אתם פשוט יכולים לעשות הרבה פרויקטים במקביל, אתם יכולים לעשות סקייל יותר גבוה, אתם יכולים לקחת המון פרויקטים ולא לשים את הכסף שלכם, או מעט מהכסף שלכם, סתם יש לכם $100,000, במקום להשכיב אותו על פרויקט אחד, אתם אולי יכולים לשים $30,000 על כל פרויקט, ולהביא $70,000 על כל פרויקט ולמנף ולעשות 3 פרויקטים במקביל במקום פרויקט אחד,
אז כל הנושא הזה של המינוף, אם אתם יזמים ולא יודעים איך למנף כסף של אחרים, זה הזמן, זה הזמן יהיה- לדעת. כן, זה יהיה לכם מאוד קשה לגדול ולהפוך את זה לקריירה ולעשות מספיק כסף, במיוחד אם אתם עושים פרויקטים שהם ארוכי טווח. זאת אומרת, אחד החסרונות בפרויקטים של נדל"נים, שאתה משקיע היום את הכסף, ואתה רואה את הכסף רק עוד חצי שנה במקרה הטוב, ואם אתם מפוזרים רק על פרויקט אחד, אז אין לכם הכנסה במשך חצי שנה, אבל אם אתם מכניסים לפייפליין שעושים פרויקט אחד יוצא היום, ועוד פרויקט אחד יוצא עוד 3 חודשים, ועוד פרויקט יוצא עוד 6 חודשים, אז יהיה לכם כניסה של כסף בתזרים שתוכלו להתבסס עליו ולחיות עליו ולצבור הון. אז עוד פעם, אחד הדברים שרוב המשקיעים נופלים עליהם זה ניהול תזרים. פשוט לא, הם נחנקים. נכנסים לפרויקט, אין להם את הכסף לסיים את הפרויקט, אין להם את הכסף להיכנס לפרויקט נוסף, והם מפספסים אפשרויות חדשות. אז עוד פעם, לדעת לעבוד עם כסף של אחרים בצורה אחראית, ולעשות את מה שאתם אומרים, ולשלם ללנדרים שלכם, כמו שהבטחתם להם, זה יעזור לכם פלאים, כי ברגע שיהיה לכם לנדר אחד טוב, הוא יביא, קודם כל הוא ירצה להשקיע אתכם יותר, אם יש לו עוד כסף הוא ירצה להיכנס אתכם לעוד פרויקטים עתידיים, וגם הוא יביא את החברים שלו להשקיע איתכם, כי זה עוד פעם, זה נטוורקינג, וזה יעזור. מה הריביות המקובלות היום בפרייבט מאני בהלוואות חוב? קודם כל זה negotiable. אני יכול להגיד לכם, אני נחשב עוד פעם, הכסף שלי יחסית יקר, אבל אני נותן ערך תמורתו. סתם, זה יכול להגיע בין 8% בנמוך, 8% בלי נקודות, בלי כלום. אני עובד בלפחות 3 נקודות, זאת אומרת 3% מסכום ההלוואה, פלוס ריבית שבדרך כלל בין 12 ל-14%. אז עוד פעם, כסף יקר, אבל אני מממן 100% מהפרויקט, ואני מממן מהר, אין הרבה, סופר קל, סופר מהיר, אז ככה אני מצדיק וככה אני מביא ערך לשולחן, ואם ליזם זה לא עושה שכל לשלם 5,000, 6,000, 7,000 דולר על כסף, אז זה מבחינתי אומר שהעסקה לא טובה, וזה לא good fit בשבילי, אישית. אבל מישהו לא בא מהתחום כמוני, מישהו שהוא סתם לדוגמה איזה רופא או איזה דוקטור או איזה עורך דין או איזה מישהו במשפחה שאין לו ניסיון בנדל"ן, הוא לא עושה את זה במשרה מלאה, ואני יכול להגיד לכם שבישראל אנשים נכנסים לעסקאות של 6% תשואה והם עפים על עצמם כאילו הם מצאו את העסקה הכי טובה על פאקינג דירה באילת או בדימונה, והם מתלהבים ממנה, אז אם תציע להם 8-10%, סביר להניח שהם יעופו על זה. אני אישית לא נכנס לעסקה שהיא פחות מדאבל דיג'יט, ולכמה חודשים טובים, כי פשוט זה לא שווה את הזמן ואת הכסף. אבל עוד פעם, אני עושה את זה במשרה מלאה, ואני כאילו מגיע מהתחום, ואני יודע להסתכל על עסקאות בצורה שונה ויותר מנוסה. אבל יש לי חברים שסתם אני עובד עם כסף לפעמים של אחרים, של חברים שהם שמחים לקבל 10% תשואה, ואני יודע שאני יכול לעשות 18-20% על הכסף, אז כן, אז אני אקח כסף מחברים, ישקיע אותו עם מישהו מהתחום שאני סומך עליו, ייתן להם את התשואה שהם רוצים ופלוס, או שאני אתחלק בריבית, והם בדרך כלל מרוצים ב10%, הם מפים על זה. אבל זה משתנה. אגב, אתם שומעים אותי אולי יותר טוב? אני יודע אם האינטרנט הרג אותי. קודם כל אני מתנצל על זה. אני חייב להגיד משהו לגבי הכסף יקר הזה, כי בעבר גם אני הייתי חושב ככה. אבל אני יכול לבוא להגיד לכם שנכון, לטווח הארוך, הריביות האלה של ה-12%, 14% כביכול, הן יכולות להיחשב לטווח הארוך כיקרות, אבל שוב, פה אנחנו מדברים על הלוואות לטווח קצר, ובעיניי לטווח קצר, אוקיי, זה כסף זול, בסדר? כי אני יכול לקבל אותו, אני לא יכול לקבל אותו במקום אחר, זאת אומרת, אני פניתי לפרייבט מאני לנדר, אותו פרייבט מאני לנדר ספציפי, כי יש לי צורך מסוים, וכמו שאמרנו, עוד 6,000, 5,000, 7,000 דולר האלה, אוקיי, לא אמור להשפיע בצורה כזו או אחרת,
אוקיי? על העסקה. אנחנו לא מדברים פה על עסקאות רנטל, זה לא מתאים, זה לא מוצר שהוא מתאים לעסקאות רנטל, כי מן הסתם להגיע ל-14%, 15% או 17% נטו לרנטל, כנראה שזה יהיה באזור גרוע, שאותו לנדר מן הסתם גם לא ייכנס אליו. ושוב, זה בתור יזמים, הכסף הזה מאפשר לכם לעשות, קודם כל, משא ומתן הרבה יותר טוב. בסדר? אתם יודעים שאתם הולכים לשלם איזושהי פרמיה על הכסף הזה, ואומר, לפחות לי, זה סוג של מנוף, לבוא ולהגיד לי, אני צריך להתאמץ פה יותר, צריך להוריד או את הקבלן בעוד כסף, או את הקונה בעוד כסף, או את המוכר, סליחה, בעוד כסף, אוקיי? וזה יאפשר לי בעצם, אחד, זה סקיל, בסדר? זה גורם לך לעשות איזשהו, להתאמן על יותר negotiation, ודבר שני, גם מול אותו hard money lender, אוקיי? כמו שחיים אמר, זה משהו שהוא negotiable, לבוא ולהגיד, שומע, אני מאוד מאוד רוצה לתת לך את אותם 14 או 16 או whatever אחוז, אוקיי? בוא נראה איך אפשר לבוא, או שאני אשלם פחות points, אבל יותר כל חודש, או שאני אעשה איזושהי קונסטלציה כזו או אחרת, אוקיי? זה פרט שהוא מאוד מאוד חשוב, כי הדבר הזה, לפחות הגישה הזאת, מאפשרת לי לעשות הרבה מאוד עסקאות כל חודש, בסדר? זה מאפשר לי לגייס יותר כסף, זה ממנף אותי, בסדר? מה זה? זה כל העניין של מינוף. גם, איך אני אומר, גם אם היה לי $1,000,000, אז הייתי מוגבל עם $1,000,000, אבל שיש לי עכשיו אינסוף כסף, וזה הראייה שלי, אוקיי? אז אני יכול לעשות אינסוף עסקאות, אוקיי? ושוב, הכסף נמצא ברשתות החברתיות, הכסף נצקת, תצחקו, הכסף נמצא בטיקטוק גם. יש לי משקיעים עם הרבה מאוד כסף, אוקיי? שהגיעו בכלל מהטיקטוק, אוקיי? יש מכל מקום. יש לי משקיעים כבדים שהגיעו מהטיקטוק. מדהים. זה מצחיק. מדהים. כן. יש לזה כוח מאוד על הרשתות, דיברתי על זה. תשימו את העשייה שלכם לפרופילים שלכם. זה עוזר לכם, זה מראה שאתם רציניים, שאתם מקצועיים ושאתם לוקחים את זה ברצינות. סופר סופר חשוב. וגם עוד פעם, אתם יכולים, עם פרייבט מאני לנדר, אתם יכולים כאילו לעשות משא ומתן, שתשלמו את הנקודות עם נקודות או את הריבית, בסוף שאתם מוכרים את הנכס. אתם גם יכולים לעשות את זה. זאת אומרת, זה לא אוכל לך את הקשלו, אתם מגיעים למשא ומתן, סתם לדוגמה, אם מישהו יגיד לך, יש אפשרות, אני דורש לשלם כל חודש בחודשו, כי אני אוהב את הקשלו, אני חי על זה, זה חשוב לי. אבל אם מישהו יגיד לי, שמע, במקום לשלם לך 10%, תסכים שאני אשלם לך בסוף במחירה 13%, אני אשקול את זה. במקום כאילו לחכות 6 חודשים ולקבל 13% בסוף, או לקבל 10% כל חודש לאורך העסקה. אז זה גם עוד פעם, זה משא ומתן שאתם יכולים לשחק, ואתם יכולים לדעת שזה קיים, וזה מה שאתם יכולים לעשות עם פרייבט מאני לנדר, ועם הארד מאני לנדר, ועם בנקים, אתם לא יכולים לעשות את המשחק הזה, או שיהיה לכם את השיחה הזאת. בסדר? אבל זה אולי כאילו נושא לשיחה אחרת, אולי איך לעשות את המשא ומתן בין יזם ללנדר, איך מגיעים לעמק השווה, שזה ווין ווין לשני הצדדים, ומה סוג היזמים, וסוג הלנדרים, ואיך מוצאים אותם, וכו' וכו'. עוד שאלות לפני שאנחנו מסיימים? זה חשוב, כמו שאמרתי, בדיוק, כמו שאמרתי, חבר'ה, ברגע שאני מציג את התנאים, בסדר, לאותו לנדר שאני יודע, לצורך העניין, אני יודע שזה לא התנאים שלו, אבל אני בא ואני מציע לו, ואני מסביר לו מה עומד מאחורי זה, אוקיי? זאת אומרת, לא כי לא בא לי זה, אלא כי זה לצורך העניין, משהו יותר נכון לאותה עסקה, או לאותו פרק זמן, ודברים כאלה, כמו שאתם רואים, זה בסוף עובד, אוקיי? אז זה לגבי זה. עוד שאלות יש, משהו, קודם כל, שוב, אני מתנצל על האינטרנט המעולה שהיה לי היום, מקסימום אנחנו נצטרך לעשות עוד וובינר. שאלות? אין. אז יאללה, חברים. שתתן. אם מישהו רוצה מעולה. ליצור קשר באמת, כאילו אני כן, בפייסבוק תרשום זה בבקשה. הפלטפורמה העיקרית שלי, אתם יכולים ליצור איתי קשר, מה המספר? המספר הפלאפון שלי,
איך שאתה רוצה ליצור קשר, כן, 05. 058, נשים פה בצ'אט, 77818224, ואת האימייל שלי אני אשים גם. כן, אתה יכול גם להוסיף את זה בפוסט, בקבוצה או בזה, איפה שזה, תרשם חבר'ה, תודה רבה, כאילו, אתה יודע, מי שרוצה ליצור קשר, זה גם אפשר, אין בעיה עם זה, בסדר? אין בעיה. אז לי יותר חברים, טוב. תודה רבה. ג'ונתן, תודה רבה על ההזדמנות. לכם. תודה רבה חברים, היסטוריה תודה לאינטרנט. רבה. יאללה, תודה, נהיה חברים. בקשר. יאללה. להתראות. היי, להתראות, תודה לכם. ביי, תודה, ביי.